טוב, אנחנו, אני לא יודע כמה אנחנו נספיק, אבל מה שנספיק נספיק, ומה שלא, אז עוד שבועיים נמשיך. אנחנו נמצאים בתקופה מבולבלת, אפילו מבולבלת מאוד בעם ישראל. בסדר? כמו שאתם רואים, אנשים מתבלבלים, כתוב להם לא להיכנס, הם נכנסים. אנשים מבולבלים היום. בסדר, עם ישראל נמצא, ועכשיו ברצינות, בסדר, עם ישראל נמצא בתקופה מבולבלת, המון המון שאלות שנזרקות לאוויר, שיוצרות בעצם קצת דו-שיח של חרשים, בסדר? עכשיו, דו-השיח של חרשים, הוא, לא יודע אם הוא נובע, זה לא המילה הנכונה, הוא דו-צדדי. מה זאת אומרת הוא דו-צדדי? יש פה טענות שהאוזניים שלנו לא שומעות, ויש לנו טענות שהאוזניים של הצד השני לא שומעות. אנחנו ננסה בשיעור הזה, אולי גם בבא, קצת לא רק להשמיע את הטענות שלנו, אלא בעיקר לשמוע את הטענות של הצד השני, ולהבין א', מאיפה הן נובעות, בסדר? וב', מה זה אומר עלינו, בסדר? ויש לזה המון, מה שזה אומר לנו ועלינו, שאנחנו צריכים לחשוב על זה, ולבנות פה משהו. כך לעניות דעתי. הקובעת, סתם לא. עניות דעתי. כן. לא שמעתי שמאלן שאומר הצד השני לא מקשיב. עולם לא שמעתי אותם אומרים, או באים להגיד אנחנו מנסים לדבר. לא הבנתי, הם צועקים כל שבוע בקפלן, ואתה ממשיך עם התוכנית הדורסנית שלך, לא? זה לא נקרא להקשיב, לא באו אמרו בוא תשמע מה יש לי להגיד, מה שאני אעשה. אתה לא מקשיב? אומרים בוא תדבר איתנו, לא, בכלל לא קוראים לי דבר, אני לא שמעתי. אתה... תקשיב טוב. טוב. עזוב, עזוב, עזוב את הפוליטיקאים. עזוב את הפוליטיקאים. מה, למה אנשים, אתה יודע, בוא נתחיל, נקרא לזה בכותרת אחרת, בסדר? לא. עזוב, עזוב, ההפגנות, אני מדבר פה, ההפגנות האלה יצאו בגלל שהם פוחדים. שיקרה פה משהו, בסדר? האם אתה יודע ממה הם מפחדים? למה הם כל כך עצבניים? למה הם מסוגלים לשרוף את המדינה? אני לא מדבר על קומץ מאוד מאוד קטן של אנשים שהם באמת באופי שלהם תמיד נגד, בסדר? יש אנשים שהם גם בעדניקים, לא רק השלושה הזה של מרץ, השלושה מנדטים של מרץ שלא עברו את אחוז החסימה, בסדר? גם אנשים רציניים פוחדים, וחלקם מגיעים לקפלן, וזה שאין שם 200 אלף כולנו יודעים, אבל 40 אלף 50 אלף, מאוד יכול להיות שיש שם. זה לא כולם אנרכיסטים. יש שם גם אנשים רציניים שבאמת פוחדים, שגונבים להם את המדינה. אז אפשר להתייחס לכל זה בזלזול ולהגיד, טוב, הם היו רגילים לשלוט, ובגלל שעכשיו הם לא לוקחים להם את הכוח, זה נקרא לא להקשיב. זה נקרא לזלזל. כלומר, להגיד שהטענה שלהם היא טענה אגואיסטית, עסוקה בכוח, עסוקה בשנאה וקנאה, בסדר? זה לא שאני אומר, אני אומר, הקשיבו להם, היה את ההפגנות, אז הקשיבו להם, עשו את ההידברות, אבל ההפגנות ממשיכות. כן, אבל למה הם חוששים מהרפורמה? הרי הרבה מאוד אנשים אומרים לך היום, אתה צודק, צריך שינוי במערכת המשפט. אבל לא את מה שאתה אומר, בסדר? יפה, כלומר, יש הבנה שיש צורך בשינוי במדינה. אבל הם מפחדים ממך. עכשיו, אני, כשיש מישהו שמפחד ממני, אז אחד משניים, או שיש לו סיבה טובה, או שהוא חושש ממשהו לא אמיתי, בסדר? ואז המטרה שלי היא להבין ממה הוא חושש. עכשיו, אם אני אחד שמקפקף ונותן מכות וצועק וכו' וכו' וכו', אז אני מבין למה הוא מפחד ממני. אז אני יכול להחליט האם אני ממשיך עם הדרך הזאת ושיקפוץ לי, או
שאני מפסיק בשביל שהוא ישמע. בסדר? זו החלטה שלי. אבל אם אני לא מבין למה הוא כל כך עצבני וכועס, אז זה לא יעזור לי, בין אם אני אחליט להמשיך ובין אם אני אחליט להפסיק. כי יש פה איזשהו פער שבין אם אני אפסיק בין אם אני אמשיך, אנחנו לא מגשרים עליו. בסדר? יפה. אז אחד הדברים שמבחינתי מדגימים את הפער הזה בצורה מאוד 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 גדולה, זה במקרה אתמול, לא תכנתי להתחיל עם זה, אבל אם זה כבר עלה לכותרות, אז אני, מה שנקרא, אני אשתמש בזה להנחתה. בהפגנה היה שלט, בסדר? הזכרנו את זה בשיעור היום בבוקר. בהפגנה היה שלט, אני בת של מלך, שפחה אחותכן. בסדר? זה לב חטחת על, על העברית, בסדר? לא הבנתי. מי שירים השלט בהפגנה, אני בת של מלך. שפחה אחותכן. למה שפחה אחותכן? כי הרי כל ה... כל הזה מדבר על סיפורה של שפחה. בסדר? אין לי מושג מה יש בדבר הזה. כאילו, אחרי ששאלתי מה זה סיפורה של שפחה, מישהו אמר לי שזה דבר נוראי. בסדר? איזושהי תוכנית מלאה בזנות והשפלה ומכות ואני לא יודע מה וכו' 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 על ימי הביניים כביכול ואיזושהי תפיסה דתית. מצאתם את המילה? הבנתם את המילה? בסדר? ו... אתם איתי או שאתם במשהו אחר? ו... הדבר הזה תופס. הדבר הזה תופס בהפגנות, הדבר הזה תופס בהופעות, הדבר הזה תופס בכותרות בעיתונים. אני יכול להגיד לכם שאפילו בגלובס, כותרת ראשית, הזכירה את המושג שפחה כחלק מהמלחמה שלהם במהפכה המשפטית. בסדר? שימו לב לרטוריקה, כן? המהפכה המשפטית. מה הסיפור של השפחה? מה הסיפור שלהם עם השפחה? ככה חושבים שהדת, ככה חושבים שהדת. זו הדעה שלהם על הדת, קיצר. הם לא באמת יודעים מה זה. יפה. המיצג הזה, הסיפור הזה של המושג שפחה, והפער בינו לבין הבת מלך, זה אחד הדברים הכי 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 בסיסיים בהבנת הצד השני. בסדר? אני בכוונה שם את זה שנייה בצד. בסדר? דבר שני, מה המשמעות של מדינת ישראל? מה היא מדינת ישראל? מדינה לעם היהודי. מעולה, עד כאן כולנו מסכימים, נכון? גם אהרון ברק תשאל אותו מה היא מדינת ישראל, הוא יגיד מדינת היהודים. מדינת היהודים, נכון? מדינה לעם היהודי. הוא יסכים, אני חושב שהוא יסכים איתך להגדרה הזאת. אז למה אנחנו רבים? למה אנחנו רבים? אז אני רוצה, לתת לכם משל. רגע, רגע, אני רוצה לתת לכם משל. תסתכלו שנייה, אולי אני אוסיף עוד ביטוי שאנחנו, נגיד את זה, תומכי הרפורמה כביכול בפרסומים, משתמשים בו, ישראל הראשונה, ישראל השנייה. מה זה ישראל הראשונה, ישראל השנייה? לא כולנו משתמשים. מה זה ישראל הראשונה, ישראל השנייה? אני רוצה לתת לכם משל, בסדר? משל למה הדבר דומה? היו הייתה אונייה, בסדר? האונייה שטה לה ברחבי האוקיינוס, עלתה על הגלים, ירדה, ככה שטה לה בנחת, פתאום, נכון? תמיד יש את הפתאום הזה שמאיר את המדמים, פתאום, התחילה סופה מאוד מאוד גדולה, ומה קרה לספינה? התפרקה, פה, שם, כולם נפוצו לכל עבר באוקיינוס. יש איזה מוישה זוכמיר אחד, הצליח לתפוס איזה קרש ככה גדול, עלה עליו ומתחיל לצוף. הוא חושב שהוא לבד, פתאום הוא קולט איזה אחד, שם קצת רחוק. תציל אותי, תציל אותי, תציל אותי, אהור. חותר אליו ככה עם הקרש, כן? ככה, טק, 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 מגיע אליו, אומר לו, תציל אותי, תציל אותי, להיות רגע, מרים אותו, שם אותו על הקרש. בסדר? אחרי כמה ימים שהם שוחים ביחד, קצת צפוף להם, אין להם אוכל, הם
וכולי. אז מוישה זוכמיר, השני קראו לו ינקלה יוקפץ, בסדר? צורך העניין שנדע ככה כל אחד והזה שלו. מוישה מרוב סחרחורת וזה, מה קרה לו? התבלבד, פופ, נפל המים. עכשיו הוא כולו מוטש וזה, צועק לינקלה, תעציל אותי, תעציל אותי! מה צריך לעשות מוישה? מוישה זה המיצול הראשון, נכון? ינקלה. מה צריך לעשות? ינקלה, סליחה, נכון, צודק. תודה על זה, ינקלה, כן. יישר כוח, החזק את הראש, יפה. מה צריך לעשות, ינקלה? הוא עכשיו על הקרש. לעזור לו. לעזור לו, נכון? ואם הוא לא יעשה את זה? סתם כפוי טובה. אז הוא זבל, הוא כפוי טובה. בואו, אתה יודע, מקליטים את זה, זה יפה. כפוי טובה. אז הוא כובש שגר בפרס. חסר מוסר, נכון? הוא גם הקים את הרפסודה. הוא כובש את הרפסודה מדי מי שבעצם הציל אותו. הוא הגולם הקם על יוצרו, איך אתם רוצים, עוד ביטויים כאלה יותר יפים? אתם מבינים, עכשיו תעשו שנייה חושבים, תעצרו רגע, ותסתכלו על ההיסטוריה של ה-80 שנה האחרונות. היו אנשים שעלו לארץ לפני השואה, נלחמו פה, נלחמו מול הבריטים, נלחמו מול הערבים, בנו מדינה בצורה מדהימה מבחינתם. זה שהם מתעלמים מהניסים שקרו, בסדר, סבבה, אבל הם מבחינתם הקימו את המדינה. עכשיו הם הסכימו מכוח האחריות שהם חשו כלפי ינקלה, בסדר? לצורך העניין הפעם נקרא לו קובי, כי הוא הגיע אחרי זה, מה שנקרא ישראל השנייה, כן? והם הכניסו אותו למדינה שלהם. עכשיו אתם מבינים שבקום המדינה היינו פה 600 אלף איש. היינו, אני לא הייתי, כן? 600 אלף איש בסך הכל. תוך פחות משלוש שנים, המדינה הגיעה לשני מיליון איש. מאיפה הגיעו השני מיליון האלה? צפון אפריקה. הרבה מאוד הגיעו מה שנקרא ישראל השנייה. אנחנו הכנסנו אתכם לפה. ועכשיו, אתם הייתם בצרה. בין אם זה החבר'ה שהגיעו אחרי השואה, בין אם זה החבר'ה שהגיעו מצפון אפריקה, בין אם זה החבר'ה שהגיעו מעיראק, בין אם זה החבר'ה שהגיעו מאיראן, לא משנה מאיפה הגעתם. אנחנו נתנו לכם לעלות על הקרש, נכון? רגע, אל תענה לי עד שאני אסיים את המשל ואני משל, בסדר? ועכשיו, אנחנו הפסדנו בבחירות. נפלנו מהקרש. המינימום מבחינה מוסרית זה תחזירו אותנו לקרש. מה, עכשיו אתם רוצים לבעוט אותנו לגמרי, שנשרוף אותנו? לקחת את כל מוקדי הכוח בחזרה אליכם, רק בגלל שאנחנו החלקנו? חסרי מוסר. פראיים. הגולם שקם על יוצרו. כפויי טובה. עכשיו נשמע אותו. זה שאתה יודע קצת היסטוריה מעבר למה שמלמדים בהיסטוריה הכללית הציבורית, זה מעולה, אחלה, זה אומר שעברת פה משהו במכינה, יישר כוח. הם לא מכירים את זה. הם מבחינתם, איך קוראים לכל מי שהיה פה פעם? תלמידי הגלס. היישוב הישן, נכון? האלה שלא הצליחו לעמוד לבד, החלוצים החילונים הגיעו. בסדר? ולכן מי הקים את המדינה? לא החרדים האלה שלא עושים צבא. תמיד כאילו את ה... היישוב החדש. היישוב החדש הקים, זה אנחנו. אנחנו אלה שעלו מ-1900 עד 1948, בסדר? והיינו חלוצים, והקמנו את הקיבוצים, והקמנו את המושבים, ובנינו את הארץ, ונלחמנו, ומתנו. אפשר להגיד ש... הצילו אותו, ואז אנחנו כאילו חזרנו, הפכנו את היישוב הישן להיות היישוב החדש החדש. אבל תבין שהם מבחינתם לא רואים את זה ככה. לכן אני הצגתי מה שהם אומרים. עכשיו, כשאתה מבין שככה הם מסתכלים על המציאות... זה לא מה שהם אומרים, אבל זה לא התקלה שלהם, זה מה שהם מרגישים. אבל גם הרפורמה זה לא ימין, זה פשוט שבשלטון יהיה לו יותר את הכוח. אז גם אם השמאל כן יחזור להיות עליו. אתה צודק באופן היפותטי, רק שהשמאל יודע שהוא... זה מיעוט. אבל הם רוצים דמוקרטיה. בציבור היהודי, אבל זה בדיוק הנקודה רבנו, חכה, עוד לא הגענו לנקודה הבאה השלישית, אתה מקפיץ אותנו לשם. הם, בתחושה שלהם,
בסדר? מה אתה בא לעשות? אתה בא להיות כפוי טובה, בסדר? כלפי מי שהקים את המדינה. כלפי מי שממשיך את דרכה של המדינה. אתה רוצה לייצר פה, רגע, אתה רוצה לייצר פה מציאות שלא לשמה הקרש הזה הגיע לעולם. בסדר? הקרש הזה בא להציל את מוישה. אתה רוצה שמוישה ייעלם, ומי יישאר פה על הזה? רק ינקלה. עכשיו בינינו, בסוגריים, בינינו, רגע, בינינו בסוגריים. האמת שזה נכון. למה זה נכון? כי באמת, על מה אנחנו מדברים? על הגאולה. מה זה הגאולה? שמי שחילוני, לא יהיה דבר כזה. מבין? כאילו, האמת? שנייה, רגע, האמת? על זה אתה מתפלל, נכון? מה זה השיבה שופטנו כבראשונה שאתה מתפלל? שלא יהיה בגץ, נכון? מה יהיה? סנהדרין. אתם זוכרים את השיעור ההוא עם למה אנחנו מחכים ושואפים? הרי לזה אתה רוצה, אתה באמת רוצה לבעוט. אתה לא באמת רוצה לבעוט אותו, זה הטעות שלהם, אבל ככה הם חושבים שאתה רוצה לבעוט אותם, בסדר? ולכן הם מבחינתם, אתה זה שלא מוסרי. אני הייתי מאוד מוסרי לפני 80 שנה שראיתי אותך סובל באיראן, בעיראק, במרוקו, ואמרתי לך תבוא ואני אעשה תקופת צנע, אני מוכן לא לאכול. אני מוכן לאכול כלום שבכלום, אני מוכן שלא יהיה פה כלום, בשביל שיבואו לפה 1.5 מיליון עולים מכל העולם, ואתה עכשיו בועט אותי? אתה עכשיו אומר לי, אני לא מתחשב בך? אתה עכשיו בא ואומר, אני שורף לך את כל היכולת שלך להמשיך באורח החיים שלך? ואני, מה אני עשיתי בשבילך? כמה מיסים אני משלם היום, אומר אותו טייס, עליך, עליך שעובד בניקיון ולא משלם מיסים. למה? כי הוא באמת מפחד שתבעט אותו מהקרש. זאת התחושה שלו. מה? זה לא בדיוק ככה. מה זה לא בדיוק ככה? מה זה, רגע, מה זה לא בדיוק ככה? לא, אני מבין את התחושה כאילו שזה מה שהם מרגישים, אבל זה לא ככה. מה לא ככה בזה? לא בועט אותם, לא קורא להם בזכויות. לא בועט אותם, אני משחק. הם עדיין על הקרש. על מי אתה עובד? עוד 25 שנה, עוד 25 שנה, נכון? מה יהיה פה עוד 25 שנה? לשיטתם, מה יהיה פה עוד 25 שנה? ברגע שיש לך את הכוח, ברגע שיש לך את הכוח, מה אתה תעשה עם הכוח? הרי בשביל מה יש כוח? נכון. הרי מה הם עשו, 75 שנה? ופה נקפוץ לנקודה השלישית, בסדר? הנקודה השלישית היא, לא, בגלל השעה אני רוצה להתקדם, אחרת אנחנו לא נספיק אפילו חצי ממה שאנחנו צריכים להספיק. הנקודה השלישית היא, שהם רגילים להסתכל על המציאות כמו שהם רגילים להסתכל על המציאות. כלומר, זה קשור לנקודה הזאת. כשהם הביאו אותי לסירה, ועל הקרש הזה, מבחינתם, נכון? כשמוישה העלה את ינקלה לסירה, מה הוא בעצם בא ואמר? אני בא לקרש. אני בא לקרש, נכון? אני מוכן להעלות אותך לפה, אבל... אני בעל הקרש. כלומר, החוקים שלי, אני לא יודע אם שומעים אותך פה, לכן אני... חוקים שלי, מה זאת אומרת חוקים שלי? לא רק מערכת המשפט, יותר מזה. ההתנהלות היא שאני מנהל את האירוע. אתה גם פה חלק מהאירוע. אבל רגע, חכה. ולכן, שנייה, ולכן, מה שקרה פה, ב-75 שנה האחרונות, זה שהם שלטו ועשו כל מה שביכולתם להניע את שיטתם, תפיסתם קדימה, בין אם זה בגלוי ובין אם זה במחשכים, כדי שמה שהם חושבים ימשיך להתנהל פה במדינה. אני אתן לכם דוגמה קטנה, בסדר? דוגמה קטנה שנחשפתי אליה באיזשהו אופן. כן, לא, אני אתן לכם עוד דוגמה קטנה. עוד אחת. שמעתם על המושג ייעוץ חינוכי? מישהו פעם נעזר ביועץ החינוכי, יועצת חינוכית של הבית ספר? כן. יש כאלה, עשו התאמות, יש כאלה, עשו כל מיני דברים כאלה וכו'. הייעוץ החינוכי מעולם לא קיבל הגדרה מדויקת של התפקיד. גם כל פעם שאמרו שיש בעיה והתקנים וזה ופה ושם, אז אמרו בואו נגדיר את המשימה של היועץ. לא הגדירו את היועץ. מה עשו? הכניסו לו עוד כל מיני תפקידים.
במהלך השנים, בסדר? אתם יודעים שהיועץ החינוכי בתחילת דרכו היה אמור לייעץ לתלמידים בכיתה ט' האם ללכת למסלול הומני או ללכת למסלול ריאלי או שחבל להם להמשיך ללמוד שילכו ישר לעבוד. זה היה התפקיד של מחלקת הייעוץ וההבחנה במשרד החינוך, ההכוונה במשרד החינוך. בסדר? זה היה התפקיד. מכאן נוסעו להם עוד כל מיני תפקידים, חלקם בטיפוליים, חלקם, דוגמה כמו האבחונים, בסדר? לטפל באבחונים, לשלוח תפסים מפה לשם, אבל יש תפקיד שהוטל עליהם, תפקיד שנשמע ממש מגניב, כן? התפקיד הזה זה לדאוג לאקלים המיטבי של בית הספר. מה זה אקלים מיטבי של בית הספר? או, אז כשאתה שומע את המושג הזה, אתה באופן פשוט, נכון? באופן פשוט, מה אתה חושב? שיהיה אווירה יותר טובה, נכון? שלא יהיה אלימות, שלא יהיה כל מיני דברים כאלה. מילים יפות, נכון? כאילו, אקלים מיטבי, שיהיה כאילו אווירה טובה. חייב אחראי לזה. ודאי. אני רק חושב, מי זה אחראי לאווירה בבית הספר? המנהל. המנהל? הוא אחראי, זה התפקיד שלו. לא, זה אחריות של היועץ. למה זה אחריות של היועץ? מסתבר שכל התהליך הזה התחיל בשנת 2000, בערך סביב שנת 2000, הסיפור הזה של אקלים מיטבי, קצת לפני 1998-2001, שם כמה שלבים. בהגדרה של מי שיצר את הדבר הזה, המטרה היא, שימו לב, מי שרוצה אני אביא לו איזה כתוב אפילו מה זה, לאפשר ליועץ החינוכי, שהוא מגדיר אותו בתור האיש האמון על הערכים הליברליים המערביים, שמעתם? להחליט על התכנים הערכיים בבית הספר. מישהו מכם שמע את זה עד היום? רוב הכשרות היועצים, מהרגע שהם סיימו את ההכשרה באקדמיה, מה שנקרא, כן? כמעט כולן עסוקות בנושא אקלים מיטבי. עכשיו, באמת, אתה שומע אקלים מיטבי, אתה אומר, וואלה, מגניב שיש מישהו שאחראי. שלא יהיה אלימות, שיהיה אווירה טובה, שלא יפגעו אחד בשני, נכון? זה נשמע טוב. אבל בעצם, בדיוק, אבל בעצם זה מילה מכובסת למה? לערכים ליברליים מערביים, בדלת האחורית. עד כדי כך שבכנסת הקודמת, ועדת החינוך של הכנסת קראה, היא לא, זה לא עבר לחוק, הם ידעו שאין להם רוב בכנסת, הרי הם לא עשו שום, הם לא העבירו שום חוק. הם לא העבירו שום חוק, הכל בתקנות, כי הם ידעו שהם לא הצליחו לנצח בכנסת. אז הכל זה תקנות שהשר מתקן לבד, כמו אורוויץ, שעשה כל מיני דברים בלי להעביר חוקים, כי הוא ידע שאין לו רוב בכנסת. הוועדות קראו לכל מיני דברים, כי הם לא יכלו להעביר אותם בחוקים. אז הוועדה קראה לחייב כל בית ספר ביועץ. היום בית ספר לא חייב יועץ, רק אם הוא רוצה. בסדר? עכשיו, מה המטרה שלהם? להיכנס לחינוך החרדי, לחינוך הממדי, איפה שהערכים הליברליים עוד לא נכנסו. כדי להכניס אותם בכוח. עכשיו, דיברתי על זה עם יועצת ותיקה. היא אמרה לי, א', היא אמרה לי, אתה צודק, כלומר, היא חשבנה אחורה כבר יצאה לפנסיה, אומרת, וואלה, אתה צודק, כאילו, חשבה על ה-30 שנה שלה בתור יועצת, ואמרה, באמת היה פה תהליך מעניין שלא שמתי לב אליו. אבל אז היא אמרה לי, שאלה אותי שאלה, ומה אתה היית עושה אם היית במקומם? והיה לך אפשרות להכניס ערכים, יהודי. זה ברור לכל מתנגדי הרפורמה שאת אותו התהליך שהם עשו מאחורי הקלעים עם כוחות פוליטיים, כוחות משפטיים, כוחות צבאיים, קרן וקסנר, מה שאתם לא רוצים, המכון הישראלי לדמוקרטיה, כל הסיפור הזה שיש עמותות שעותרות לבגץ בשביל שבגץ יוכל לפסוק את מה שהוא רוצה, כל הדבר הזה הם ברור להם שאתה הולך לכפות עליהם בדיוק את מה שהם כפו עליך. ובגלל זה הם מפחדים. כי מי רוצה לחיות במקום שבו כופים אותם? ולכן ביבי הופך להיות עוד מעט דיקטטור. למה הוא הופך להיות דיקטטור? כי הוא הולך לכפות עליי! מה, בסוגריים הם שכחו ש... זה מה שהם עושים כל הזמן, אז מה זה אומר עליהם? שהם בעצמם דיקטטורים? לא, אנחנו כאילו היינו בשלטון, היה לנו כוח, אנחנו הקמנו את המדינה. עכשיו, איפה הטעות שלהם? כן, או לפני איפה הטעות שלהם, כן. אתה, כאילו, הרב דוד ג'אמי דיבר על זה בשיעור שלו ב... צערי לא הייתי. בכנסת,
הכנסת, לא, הוא אמר שם שיש מדינה של הרוב, שהרוב מחליט החלטות, והוא קובע, ובפייה של המיעוט, שעכשיו בסיטואציה שנוצרה היום, המיעוט קובע על הרוב, כאילו קובע על הרוב את הדעות שלו, וכאילו, וכשהרוב קובע, כאילו מחליט החלטות, אז המיעוט צריך להתיישר כלפי ההחלטות של הרוב. אבל מה אומר לך המיעוט, ונחזור לטענה הקודמת? אז מה, אז אתה בועט אותי מהקרש שאני נתתי לך בשביל שאתה תוכל בכלל להיות פה? אני לא רואה אותך, אז אתה מבין? כן, לא. אז רגע, אז הרוב יכול לדרוס את המיעוט ולזרוק אותו מהקרש? כשהוא זה שהציל אותו מלכתחילה ונתן לו את הקרש? אתה מבין את הטענה? כן, זה מה שהם פוחדים אבל. ועכשיו, אתם מבינים? ולא בתור עם אחד, שזה בעיה בפני עצמה. אתם מבינים עכשיו? אתם מבינים עכשיו שהפחד שלהם הוא פחד הוא פחד שממה הוא נובע? הוא נובע מהשלכה שהם בטוחים בשני דברים, שלושה דברים אולי. אחד, הם רואים את המציאות, אנחנו הקמנו את המדינה ואתם כפויי טובה אם אתם בועטים אותנו החוצה. דבר שני, ברור להם שאתה הולך להשתמש באותן שיטות שהם השתמשו. שזה אומר שאם אתה עכשיו תהיה בשלטון ותנסה לשלוט בדרך שלך, מה אתה תעשה? אתה תבעט אותו מהקרש. כי הוא באמת הרגיש כל הזמן שהוא עושה איתך חסד שהוא לא בועט אותך מהקרש, אלא רק מועך אותך ומשאיר אותך קטן. רגע, דבר שני, הוא לא בעט אותך, הוא השאיר אותך קטן. הוא לא נתן לך להנהיג את הקרש. הוא השאיר אותך לקרש, הוא לא בעט אותך לקרש. היו כמה נקודות בהיסטוריה שלו. הוא השאיר אותך לקרש, קטן, אל תפריע. דבר שלישי, הם בטוחים שברגע שמה שאתה רוצה זה דת, איך שהם תופסים דת, זה אומר סיפורה של שפחה. הדבר הרביעי הוא, עוד שנייה אני נותן לך, דבר הרביעי שאותו לא הזכרנו, אתם יודעים למה הם כל כך פוחדים מדת? הם לא פוחדים רק מדת, אתם יודעים ממה עוד הם פוחדים? לא. ממה עוד הם פוחדים? לא, ממה עוד הם פוחדים? לא. לאומנות. לאומנות. מה זה לאומנות? מה שהם היו בהתחלה. מה זה לאומנות? כמו שהם לא מכירים את זה, פורטים שזה נהפוך לנאציזם. או. הטענה הרביעית שיש להם היא, שאיך שאתה מדבר, איך שהם מבינים את מה שאתה אומר, אתה בעצם רוצה להחזיר אותנו לזה שאין שוויון. מה זה אומר שאין שוויון? אין שוויון זה אומר שאם יש מישהו בעל כוח, הוא ינצל את הכוח שלו, הוא עלול לנצל את הכוח שלו, לייחד את עצמו גם על חשבון אחרים. למה? א', כי זה מה שהם עשו, נכון? ב-48 מה קרה? כאלה, הוקמו פה ערבים, נכון? איפה מגילת העצמאות ואיפה 48? 48 אף אחד לא ספר את מגילת העצמאות, כמו שהם מפרשים אותה היום. הרי אם היינו כובשים בידי הפורעים הערבים, כי אז זה עוד לא היה, כאילו, באזור של יהודה ושומרון, הירדנים, היה שם פורעים ערבים בעיקר, לא ירדנים. אם היינו כובשים את ירושלים, אם היינו כובשים את ג'נין, היינו כובשים את שכם ב-48, כנראה שהיום היה סבבה שם. כמו שסבבה לנו בתל אביב, ביפו. לא, יפו היום היא בעייתית, כי לא כבשנו אותה. כבשנו עד צמוד ליפו, הם נכנעו ולא נכנסו. אבל כמו שכיף בקטמון, נכון? בקטמון בירושלים סבבה. סבבה. זה אפילו הולך פינוי בינוי שם, וזה, הכל רף, הופך להיות תכונות היי סוסייטי, נכון? זה קטמון. אתם מבינים שג'נין הייתה כמו קטמון. רמלה כמו קטמון, חברון כמו קטמון, אחלה. בתים יפים, עגולים, נכון, עם כזה קשתות וזה, הכל עיצובים כאלה, ערביים, אותנטיים, מגניב, זה אפילו פרסמים את זה כאילו בתור משהו יפה שאתה משלם על זה יותר. ככה היה כל יהודה ושומרון, רק מה?
הקדוש ברוך הוא לא רצה, כנראה לא היינו מספיק ראויים לקדושה של ירושלים והמקומות הקדושים, אז לא כבשנו אותם. איפה הייתה מגילת העצמאות? לאומנות אז, היא לא הייתה לאומנות, אלא הייתה לאומיות. המושג לאומיות שאותו אנחנו מדברים, הפך להיות במרוצת השנים אצלם המושג לאומנות. מה ההבדל בין לאומיות לבין לאומנות? לאומיות עסוקה בהגדרה שלך, בייחוד שלך. לאומנות באה כשהם באו עם השוויון בתור הערך, זה נבע מהתפיסה שהסתכלה אחורה להיסטוריה. ונתחיל בהיסטוריה אחורה לכל ימי הביניים. ימי הביניים הוכיחו, דרך אגב, ימי הביניים היו ימים שבהם אנשים נהרגו בקלות. בסדר? ממש חופשי, מה שנקרא צון לטבח, נכון? המלך היה עומד על הגבעה, היה לו איזה שר צבא, למטה היו כל העיקרים עם כידונים, עם סוסים, מה שזה לא היה, ובצד השני, המלך השני, עומדים כל העיקרים שלו, הוויקינגים, לא משנה מה שזה, ואז ברגע אחד מישהו מושך בקשת באחד הצדדים, נכון? כאילו עומדים בזה, אתם מכירים את הסרטים בטח, נכון? וכל העיקרים מהצד הזה נשחטים מול העיקרים בצד הזה, גופות פזורות על פני כל השטח, ו... 100,000 איש נשחטו שם באמצע, בסוף יש איזה צד שמתו בו יותר, בצד השני מתו פחות, אז הם הצליחו לחצות את הגבול, התחילו לרדוף אחרי המלך שעמד על הגבעה שם, הצליחו לתפוס אותו, לא הצליחו לתפוס אותו, הוא ברח, הוא לא ברח, הוא מת, לפי זה ככה נקבע הגבול החדש לצורך העניין והשלטון. כמובן שכשהם כבשו את הערים של הצד השני, מה הם עשו להם? כל הדברים הנוראיים שהגויים יודעים לעשות, בין אם זה לרצוח, לאנוס, לגנוב, לבזוז, לשרוף, חופשי, בסדר? יפה. זה ימי הביניים. מה גרם לכל המלחמות האלה? אולי נלך יותר עוד צעד קדימה. בתוך ימי הביניים היו שתי תקופות. האחת הייתה מסעות הצלב, נכון? והשנייה הייתה, אולי לפני השנייה, מה קרה במסעות הצלב? הנוצרים, הדתיים, נכון? עברו את כל החלק של העולם אז, בסדר? לא נראה לי שהם הכירו את אמריקה, בדרום אמריקה, כן? אז היה יותר אירופה, אפריקה ואסיה. וניסו, מה שנקרא, להשמיד, להרוג ולאבד את כל מי שלא... נוצרי. נוצרי. מי שהסכים להתנצר, סבבה. מי שלא... גם סבבה. נכון? כאילו זה נורא כיף, לעמוד לראות את כולם נשרפים, לא נתפס בכלל, כן? אני, אנשים רצו להראות לי סרטונים של דאעש, מה תגיד, אתם נורמליים? להשחית ככה את הנפש? ואצלם זה היה בהידו. כולם מתאספים לראות את הדבר הזה, נכון? איך תולים את האנשים, איך מורידים להם את הראש, איך שורפים אותם חיים. לא יומן, האכזריות הזאת, נכון? השלב השני, באמת שזה אולי זה השלב הראשון, היו שני שלבים כאלה. המסעות של האסלאם. יש את השלב הראשון של מוחמד, יש את השלב השני של צלח א-דין. כל אחד מהם שחט. בלי רחם. כל מי שלא הסכים, להתאסלם. טוב, היהודים יכלו להיות עבדים אם הם הסכימו. היהודים. בסדר? שלא יעבדו עליכם. לא היה טוב במרוקו, ולא היה טוב בלוב, ולא היה טוב באלג'יר. אתם רואים מה הדת עשתה בעולם? מה הדת עשתה בעולם עד היום? בעיקר? רצח. דם. זה לאומנות כאילו. רגע, לא, זה דת. אמרנו קודם, השלישי היה דת, הרביעי היה לאומנות. מה הלאומנות עשתה בעולם? תסתכל על המאה וחמש, 110 שנים האחרונות. שנת 1914, נכון? התחיל אחרי האמנציפציה וכל החלוקה למדינות וכל וכל, מה קרה? מלחמת העולם הראשונה, כמה הרוגים? 11 מיליון.
אני ספרתי, עכשיו אתה אומר שנייה, דיברת 70 50 לא, 80 לי זכור מספר אחר על מלחמת העולם הראשונה ומספר אחר על מלחמת העולם השנייה, בסדר? שבדיוק בגדול די הפוך, כן? מלחמת העולם הראשונה 50, מלחמת העולם השנייה 22, ככה זכור לי. פשוט מאוד, כי מלחמת העולם הראשונה, אז היא הייתה משולבת. חלק מהכוחות היה להם נשק וחלק מהכוחות עוד לחמו כמו פז, עם סוסים ומקלות ועיקרים וזה, כן? זה היה מאוד... היה לא נעים מה שנקרא. אם אני זוכר נכון, רק רוסים. 22 אלף במלחמת העולם, 22 מיליון. בסדר? רק רוסים. סטטיסטיקה. בקיצור, איך שלא יהיה, אתם מבינים שהלאומיות, בין אם זה במלחמת העולם הראשונה, בין אם זה במלחמת העולם השנייה, סך הכל כ-70 מיליון נהרגו במלחמות, רק בשתי מלחמות קטנות, לאומיות. תמשיכו את המלחמות באפריקה, תמשיכו את המלחמות ב... אם זה בקוריאה הצפונית והדרומית, בווייטנאם, לא, עכשיו נדבר על לאום. זה קורה בגלל לאום. מה המסקנה המתבקשת מכל הדבר הזה? שדת ולאום זה שני הדברים הכי מסוכנים לאנושות. הכי מסוכנים לאנושות. ועל מה אנחנו? הולכים על הרפורמה, מדינה יהודית. שמה זאת אומרת מדינה יהודית? א', לאום, ב', דת. מי שמוביל אותה הוא דתי-לאומי. לא יודע אם על ביבי אפשר להגיד דתי-לאומי, על יריב לוין אפשר להגיד דתי-לאומי. שמחה רוטמן. הוא דתי והוא לאומי, לגמרי. אתם מבינים את הפחד והזעזוע? כן. שנייה, אני עכשיו עושה אקט חינוכי, בסדר? יש פה הרבה חבר'ה, אני אנצל את ההזדמנות, כמו שחסמתי את הדלת. כשאתם פונים לרבנים מהמכינה או גם במקומות אחרים, אז תגיד, הרב אמר, בסדר? לא בשבילי, בשבילך, בסדר? שיווצר הפער הנכון והאמיתי בין רב לתלמיד, בסדר? אז אני עושה את זה בגלל שהרב שלי בשמינית עשה את זה גם כן, אז אני חושב שזה נכון. יש פה הרבה אנשים, אז אני אנצל את ההזדמנות, בסדר? הרב אמר שצריך, שהם מפחדים שנעשה להם מה שהם עשו לנו. נכון. אבל כמו שאמרת, הם לא ברטו אותם מהכרס, הם השליפו, כאילו הם דרכו עליהם. אז הם לא מפחדים שנברטו מהכרס. לא, אז הם באים ואומרים, מילא תדרוך עלינו. אבל מה אתה רוצה הרי? מה אתה רוצה הרי? אתה רוצה דת ולאום, נכון? דת ולאום זה בעצם להגיד לי, אני אכפה עליך, או, ואז אני בעצם מעמיד אותך כמו הנוצרים, נכון? יש לך שתי אפשרויות, אחת, להמיר את דתך ולהפוך מחילוני לחרדי, בסדר? בסדר? ולהפוך להיות לאומן יהודי, שזה בדיוק ההפך הגמור מכל המציאות חיים שלי. מה אתה בעצם אומר לי? לעבור לברלין. כי פה אין לי מקום. כי פה יהיה מדינה לאומנית, דתית, שם ירחם, כאילו, אוי מיי גאד. אני לא חושב ש... זה כבר טוב, אתה לא חושב. במדינה הכי מתוקנת שאנחנו מדמיינים לעצמנו, לא נקפה על שום בית ספר, לא נשים שם שום יועצת יהודית חרדית שלא יודע מה תעשה שם. תעשו בבית ספר שלכם מה שאתם רוצים, תגידו מי שאתם רוצים, מה שתבא לכם. לא נכון. כן, למה נכניס בחיים איזה דוסה שאתה רשתה? בתורה של חיים, יש לך, יש לך משרד חינוך שקובע מה לומדים, ומה זה, זה לא בדיוק נכון, זה לא בדיוק נכון. אם לבית ספר שלהם אתה רוצה להכניס שם אפילו מורה ערבייה שתחנך להם, זה טוב, אז עכשיו הואיל והשעה חמש, אנחנו רק הספקנו את החלק הראשון, לפחות הספקנו את כל החלק הראשון, בסדר? אז... עכשיו אנחנו שמאלנים הרב, כן? לא, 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 עכשיו אתם מתחילים קצת להבין מה מפריע להם, בסדר? אז אמרנו ארבעה דברים, מי יכול לחזור על ארבעה דברים? תתחילו מההתחלה, לא מהסוף. מההתחלה, מה היה הדבר הראשון? טיטניק. זה היה דבר... מה הדבר הראשון? סיפורה של שפחה, נכון? מה זה סיפורה של שפחה? אתם הולכים, מה לעשות? להדית אותנו. לכפות עלינו
את הערכים שאנחנו תופסים אותם בתור שפחה. לא על הבבל, יותר גרוע. בתור ההפך הגמור מחירות, נכון? זה דיקטטורה. בגלל שלא מכירים את הדעת, אז ככה אני חושב, בסדר. דבר שני אמרנו, אתם לא מוסריים, נכון? למה אתם לא מוסריים? אתם לוקחים לנו את המדינה, אחרי שאנחנו נתנו לכם בכלל את האפשרות הראשונה בכלל להיות פה חלק, נכון? ואתם בועטים אותנו החוצה. דבר שלישי, אתם רוצים להכניס פה דת. דת זה הדבר, עזוב ברמה של הכפייה עליי. דת זה הדבר שגרם להכי הרבה דם בכל ההיסטוריה. ואם לא הכי הרבה דם, הוא מספר שתיים לאומנות. אני אוסיף עוד דבר אחד, אתם מבינים עכשיו למה יאיר גולן מסוגל להגיד שבכל יהודי מסתתר נאצי קטן שיכול בכל רגע להתפוצץ על העולם? אתם מבינים את זה עכשיו? למה לא? אם אתה לאומן, עצם זה שאתה מגדיר את עצמך יהודי, מה אתה בעצם עושה? אתה מכניס את עצמך להגדרה שהיא א', לאומנית מבחינתו ודתית. אם אתה לאומן דתי, אתה הסכנה הכי גדולה לאנושות. מבחינתו, אבל... נכון? אתה מבין את הלך החשיבה שלו? ולכן הוא אומר את מה שהוא אומר. ולכן מה הדרך מבחינתו להימנע מלהגיע לזה שמדינת ישראל, מדינת העם היהודי, שהיא הפוטנציאל הגדול ביותר לנאציזם חדש במציאות, חייבים לפרק את המדינה הזאת עם הדבר הזה שנקרא לאומנות דתית. שוויון. תבין? אם נייצר מדינה שוויונית, בהכרח פרקנו את החשש של לאומנות, ופרקנו את החשש של דת. כי בהכרח הדברים האלה יוצרים מעמדות. יצרת מעמדות? אתה לאומן דתי? זה מאוד מסוכן המעמדות אצלך. אתה עלול להיות נאצי. אתה מבין? זה בתמצית מקור הפחד של מתנגדי הרפורמה. עכשיו, האם הם צודקים מנקודת מבטם? תשובה? כן. ודאי. ודאי. ולכן הם רועדים מפחד, ולכן הם מוכנים אפילו לשרוף את הבית, כי מבחינתם אין שום ערך בבית. נחזור למשל של הקרש, אם אני לא נמצא עליו, נכון? בשביל מה יש קרש? אני תפסתי קרש וסחיתי אליך, בשביל מה? בשביל שיהיה קרש. אם אני לא על הקרש, בשביל מה כל הקרש? אז אני אחפש לי קרש אחר. אבל אני לא רוצה קרש אחר, כי אני השקעתי פה 75 שנה בקרש הזה, זה שלי! גזלן חמסן! ואם אתה תמשיך לגזול ולחמוס, מה אני אעשה? אני אשרוף לך את הקרש. גם לי, גם לך לא יהיה גזור, כן? דרך אגב, דבר מעניין, הרב קוק בעצמו כותב כבר על הציונות החילונית, שאם היא לא תעשה איזשהו שינוי כזה, היא בסוף תהפוך להיות האימא של הגזור. של הגזור. הוא כתב את זה לפני 80 שנה, 70, 100 שנה. 100 יותר. לא, ספציפית את זה נראה לפני 100 שנה בערך. מבינים? אני לא חושב שהרב היה נביא כמו שהרב הבין כבר אז את התהליכים הפנימיים שעברו על כל התקופה. בעזרת השם, עוד שבועיים אנחנו נתחיל בעצם להבין מה מוטל עלינו, איך אנחנו יכולים לשנות את המציאות במדינת ישראל. אני אעשה לכם ספוילר. כרגע אין לנו מה לדבר איתם, לא מדבר על הידברות פרקטית. אין לנו מה לדבר איתם על הנושאים האלה. עד שאנחנו לא נברר לעצמנו בצורה ישרה, אמיתית וברורה, את היחס שלנו לארבע הסוגיות שהזכרנו קודם. בסדר? אז אנחנו פעם הבאה, אני מקווה שנספיק את כל הארבע, כמו שהספקנו עכשיו את כל הארבע שלהם, נספיק גם את הארבע שלנו, אם לא, אז נחכה עוד שבועיים אחר כך.